אני מכדרר כדור בצק בצורה כזאת, מוריד את האוויר, ובעזרת מערוך מרדד את זה בצורת דיסק. העברנו את הבצק שרידדנו לתבנית מרופד בנייר אפיה, וכאן אני אתחיל לקשט את הפיצה עם כל התוספות הכי טעימות שיש. מחוררים את הפיצה בעזרת גלגלת, או לחלופין עם מזלג, זה גם עושה את העבודה. אני מבריש מסביב שמן זית בנדיבות, ואני אדביק סום. זה יקשט את הפיצה, וזה ייתן עוד איזה כיף נוסף לאכול את הקצה. את הרוטב שהכנתי מוזג במרכז, תוך כדי סיבוב ספירלי עד הפיזור האחיד של כל הרוטב, עד כחצי סנטימטר מהקצה. מוסיפים את התוספות, מוסיפים את המוצרלה, אורגנו, מדליקים תנור ב-180 מעלות, זה הזמן להכניס לתנור. המתכון מופיע באתר של שמרית, שיהיה לכם בון אפטי ואפייה מוצלחת ונעימה. מתכונים נוספים וטיפים לאפייה עם שמרים באתר שמרית.